אז איך אתה רוצה לעבור? أنا صار لي 3 أيام السيارة تبعي خربان، صلحته وروحت. אי אפשר לעבור, בקיצור. أنا من جنين وين أروح؟ רוח אל בית. مع البيت أروح البيت تبعي. אז תיסע, אני לא יודע, מסביב. סתם, אי אפשר לעבור, אי אפשר לעבור. من إيفو منين؟ אין, מנהל, מפריש, אי אפשר לעבור. طيب منين بدي أفوت يعني؟ أنا بعرفش الطرق هنا. מה אתה רוצה שאני أعשה? אי אפשר أنا לעבור. زي أوتو لوشلي يعني أنا هاك جديد خداش يعني ما بعرف الطرق اللي هون. זהו, לא יודע מה אני אגיד לך, אי אפשר לעבור. אי אפשר לעבור, נו מה, אתה לא מבין? وين أروح؟ من جنين يعني وين أروح؟ אי אפשר לעבור, מה אתה מתווכח? אי אפשר לעבור, מה? אני מחליט על זה, אי אפשר לעבור. אין, יש עוצר, היום אי אפשר לעבור. בסדר? בסדר, בس فوتني بديش أطلع. فوتني على بيتي وبديش أطلع يعني بدي أروح على بيتي وبديش أطلع. אי אפשר לעבור, אבל מה אתה מבין? وشو هو؟ ايش؟ סע, יאללה. תעלה על האוטו, סע. יש אסור. תקשיב. יש היום עוצר, בסדר? עוצר, אין, מפריש להיכנס, אין. ما في شيء. אין, למה? למה אי אפשר? למה עושים בלאגן אתם? היום אי אפשר להיכנס, לא משנה שדיד, לא שדיד, אי אפשר, היום לא נכנסים. עכשיו אתה לוקח תעודת זהות, נכנס לאוטו, מסתובב, בסדר? אי אפשר, יש עוצר. يعني هنا طريق امرك منها اروح بالجبل؟ למה יש לו אישורים? אין לי אישורים. אז אתה לא יכול לעבור, אתה לא יכול להיכנס בלי אישור. من بو يشور אין. אז אי אפשר לעבור. הלכת من جبل من بو. אה? הלכת من جبل من بو. אין בעיה? לא, גם שם, אי אפשר להיכנס, לא נכנסים. אין. מה, אתה רוצה זה מסביב? מה פתאום? وشو ايش اعمل يعني انا وين اروح الساعيات؟ يعني انا من נשארנו جنين. משאית בלילה, אני לא יודע, היום אי אפשר להיכנס. כל עוד אין לך אישור אתה לא נכנס. לא משנה מאיפה. כל עוד אין לך אישור אתה לא נכנס. بس خليني ادور. خليني ادور. כן, خليني ادور. שמה? כן. לא, פה. אני אלך שם ככה. אני אכוון אותך, יאללה. בסדר. תסמן עכשיו.